שלום לחבר הכנסת עופר שלח, מפלגת כחול לבן. שלום, שלום. טוב, קודם כל, אתה חושב שיעלון היה צריך בזמן אמת להגיד משהו? ברשותך, בואי נגיד רק מה חשוב בסיפור הזה, ועל זה אין ויכוח עובדתי ביני ובינך. אוקיי. ראש ממשלת ישראל, בניגוד לדעתה של מערכת הביטחון, ושלא בידיעתה בזמן אמת, מאשר לגרמניה למכור למצרים צוללות מתקדמות, מאחורי גבה, הרי מי ששלח את רובי ריבלין, והסיפור של עמוס גלעד, את מכירה אותו, זה מערכת הביטחון שלא יודעת את זה, לא מסביר עד היום, משקר בכל פעם שהוא מדבר על זה. בפעם הראשונה ב-2017 הוא אומר, אני לא אישרתי בכלל. בפעם הזאת הוא מספר על איזה סוד, אני אומר לך, אוקיי? לך ולצופים. אני יושב בכל גופי המשנה של ועדת החוץ והביטחון, שעוסקים גם בתחום הזה. אין סוד, אין נעליים. יש ראש ממשלה שאישר... למה לדעתך? כל מערכת מתנגדת, זה ראש הממשלה, זה צריך להסביר. וגם הוא מתנגד, נכון, הוא צריך להסביר את זה. וגם הוא מתנגד בסוף 2014 לעסקה הזאת. אז מה קרה בפרק הזמן הזה? יש פה בלבול בין העסקה הראשונה לשנייה, אני לא רוצה להיכנס אליה. אין פה בלבול, אני הלכתי גם על העסקה הראשונה וגם על העסקה השנייה. וזה ברור לך ולצופים. בוגי יעלון, שר הביטחון, הרמטכ"ל, מערכת הביטחון כולה. עמוס גלעד מדבר על זה, אומר, זה עשה אותי חולה. ועמוס גלעד, אין איש ישר ממנו, אנחנו מכירים אותו. הוא אומר במכתב כל מערכת הביטחון מתנגדת לשדרוג הצוללות שגרמניה מוכרת למצרים. ראש הממשלה, מאחורי גבה, מאשר את המחירה המסוכנת הזאת, ומשקר בכל פעם שמדבר על זה. אתה אומר את הדברים כהווייתם, מבחינתך, אנחנו לא יודעים. עכשיו שאלה, תענה לי בבקשה. כן. האם מבחינה ערכית וציבורית, כיוון שזה נושא כל כך דרמטי, כפי שאתה מציג אותו, בהינתן העובדה שבוגי יעלון יודע הכל באותו שלב, לא משנה ממי ואיך, אבל הוא יודע, לא משנה, אנחנו לא אמרנו שנתניהו אמר לו בשום פנים ואופן, הוא ידע מהויזיגן דרך ריבלין, הוא ידע מעמוס גלעד. למה הוא לא עשה את הסקנדל אז? כי מה? למיטב ידיעתי, שר הביטחון יעלון פנה בעניין הזה מהרגע שזה נודע לו. פנה לראש הממשלה, התווכח... הוא לא פנה מהרגע הזה לציבור. כשאני אומר לך למיטב ידיעתי, קחי נתון שיכול להיות שיש דברים שאני יודע. אוקיי, קח נתון, אני מכירה את היודע הזה. דיבר עם ראש הממשלה. הדבר הזה כבר היה סוג של מעשה מוגמר, מכיוון שכבר ניתנה מילה של ראש הממשלה לקנצלרית גרמניה, וזה הסיפור החשוב. בסופו של דבר, רק בגלל ראש הממשלה, מצרים תקבל צוללות מתקדמות שישראל התנגדה ומערכת הביטחון התנגדה, שהיא תקבל אותה מגרמניה. עכשיו אני תוהה, אם לא היה החיבור הזה, לפיד, גנץ, יעלון, אם היית אומר באותו תוקף את הדברים, הנה דברים שאמרת בתוכנית הנבחרים על גנץ ועל יעלון. בבקשה. ואני אומר, לאי מוכנותו של צה"ל למשימה שאליה הוא נשלח במנהרות, אחראים באופן מהותי, שר הביטחון יעלון והרמטכ"ל גנץ דאז. נכון שראש הממשלה הוא נתניהו, ואתה תגיד ראש הממשלה הוא נתניהו, אבל אתה בחרת להתמקד בשני האישים האלה לפני שהם היו. שאלו אותי עליהם ואמרתי את זה, ומכיוון שאמרתי את זה וכתבתי את זה, אני לא חוזר בי בדברים האלה. ברור מה, אמרת את זה. אבל עכשיו בואי, אם כבר, ניקח דקה ונדבר על זה, כי כמו שאת יודעת, זה נושא שאני בקיא בו, כמדומני ברמה הכי גבוהה שיש במדינת ישראל. צה"ל לא הוכן למשימת המנהרות שאליה הוא נשלח ב-2014. הוא לא הוכן, מפני שהתוכניות האופרטיביות שהוא הכין, היו תוכניות אופרטיביות בכלל בהיגיון אחר לגמרי. ואין אלה ששר הביטחון והרמטכ"ל הכינו. ראש הממשלה, שהוא שהגדיר, ועכשיו אני כמעט מצטט מדוח מבקר המדינה, הוא זה שהגדיר את המנהרות כאיום אסטרטגי. בזמן אמת, אחרי שהוא הסכים, לא יודע כמה פעמים להפסקת אש, וגם אחר כך הסכים להפסקת אש, מורה על המשימה הזאת, שר הביטחון והרמטכ"ל, אין להם אלא ללכת ולבצע את המשימה הזאת כמיטב יכולתם. אז אני אומר, כן, זה שצה"ל לא התכונן למנהרות, זה גם באחריות שר הביטחון והרמטכ"ל, אבל מי ששלח את צה"ל למשימה הזאת שאליה הוא לא היה מוכן, מי שלא דאג שצה"ל יהיה מוכן למשימה מול איום שהוא הגדיר שזה איום אסטרטגי, הוא אך ורק ראש הממשלה בנימין נתניהו. ראש הממשלה ברור, אתה יריב פוליטי שלו וזה לגיטימי, ותגיד את הדברים. אני אמרתי את זה... אבל אמרת את זה על שני שותפים מרכזיים במפלגה שלך. אמרתי, אני לא חוזר במה שאמרתי. מה הבעיה? אז מה הבעיה איתם? אין שום בעיה איתם. הם אנשים מעולים שהקריירה הביטחונית שלהם פרוסה בפני הציבור הישראלי. הציבור הישראלי מכיר אותם, הוא מכיר את אישיותם.
באישיותם. שזה בנט אומר את זה בהתחלה, כי בנט אמר בהם את הביקורת מהסוג הזה. הביקורת של נפתלי בנט, כמו כמעט כל דבר ביטחוני שנפתלי בנט אומר, זה דבר קל דעת ומצוץ מהאצבע. נפתלי בנט לא דיבר על המנהרות, נפתלי בנט דיבר מיני שטויות בקבינט, ואחר כך הלך בחוץ ואמר שהוא אמר דברים אחרים, ואגב הוא שומר על הדבר הזה עד היום, בקבינט הכי מופקר שהיה אי פעם, והוא הקבינט של השנים האחרונות בראשות בנימין נתניהו. בשבוע שעבר ברעיון מה זה? המנהרות. זה לא מה ששר הביטחון לשעבר יעלון אמר לאיילה בשבוע שעבר בעניין המנהרות ובנט. אני לא יודע מה אמר. הוא אמר, נכון, אתה צודק, אני שמחה שאתה צופה בתוכנית, תודה. אפילו אני לא זכרתי. הוא אמר, יעלון, שבנט באופן מופקר הלך והתלונן על המנהרות וחשב שצריך לתקוף אותן. בנט בא עם איזה סיפור שחבר שלו סיפר לו שיוצא עשן מאיזה מנהרה. אנחנו לא מנתחים עכשיו מה אמר נפתלי בנט בצוק איתן. הוא אמר שר הביטחון שבנט רצה בקבינט לתקוף את המנהרות לפני הסיפור הזה. אני חוזר ואומר לך. עוד לפני שהייתה הסלמה. בואו נמצא את המנהרות. בואו נמצא את המנהרות. בבקשה. לא, כן, יש לנו בכל זאת בחירות עוד 10 ימים. כידוע, יש לי ספר שלם בעניין. יש לנו בחירות 10 ימים. כן. מי רוצה להזיק לבני גנץ מתוך המפלגה? ואל תגיד לי שזו האזנה מבחוץ, כי ספי עובדיה אמר אתמול שזה מבפנים. אני לא חושב שזה האזנה מבחוץ, ופרפרת זה מעיד שמישהו קרא יותר מדי ג'ון לקרא, תאמיני לי. אז מה? יש הדלפות, ההדלפות האלה הן לא טובות, את ההדלפות האלה צריך לעצור. זה הכל, עכשיו יש הדלפות, אני במערכת הפוליטית כבר, בחוץ הייתי הרבה שנים, בפנים אני כבר 7 שנים, ברוב המפלגות, ביש עתיד, מודה, לנו זה דבר חדש, אבל ברוב המפלגות, יש מפלגות פה שאת מכירה את זה, שישיבת הסיעה שלהם מסתיימת, ומדווחת מצולמת. אל תשווה ישיבת סיעה. אל תשווה, עופר, אני אגיד לך למה. א', אתה צודק, בזכות ההדלפות האלה, לא צריך לעשות אותה. גם אני חייתי מהן, זה בסדר גמור. נכון, וזה לגיטימי, וטוב, אנחנו שמחים על כך. בדרך כלל האויבים של אותו גורם פוליטי בתוך המפלגה, לביבי יש את זה לא מעט, הרבה הדלפות היו לו מתוך המפלגה שלו. עוד לא התחלתם, עוד לא גנץ פסע צעד, הוא כולו כמעט מבועל מכל מה שקורה פה, וכבר באים עליו לחלוטו מתוך המחנה שלו. אז היו 2-3 הדלפות. מה זה הדלפות? לא טובות לכשעצמן, כן? של החומרים האלה. הן לא בדיוק רלוונטיות למערכת הבחירות. למה? שהוא אומר שראש הממשלה בא להרוג אותו? זה גם כן. לוקחים משפט מתוך משהו שנאמר מחוץ לקונטקסט. אני מודיע לך ששיחות... הוצא מהקשרו, מושלם. לא רק הוצא מהקשרו. אני אומר לך ששיחה פרטית, יושב פה ניצן הורוביץ, ניהלתי עם ניצן 2-3 שיחות פרטיות בימי חיי. אני מודיע לך שאם היית מוציאה מהן משפט, הייתי... ברור, אבל המשפט הזה שהרוסים שלחו ובא להרוג אותי וכו'. איילה, בואי נגיד ככה. בצד אחד מונח ראש ממשלה, מושחת, מופקר, כושל, שעומד להמיט עלינו ממשלה, שבה סמוטריץ' יהיה שר החינוך ואיתמר בן גביר ימנה שופטים, וללכת על החוק הצרפתי, כמו שהוא אמר, באולפן טלוויזיה, וכושל בכל המדיניות שלו, ובצד שני, יש 2-3 הדלפות ממערכת בחירות. יחליט הצופה הנבון, ניצן, אתה רוצה לאתגר אותו עם שאלה? אני רוצה רק להגיד, בעקבות השיחה שלכם על הצוללות, שאני חושב שגם איילה וגם עופר יסכימו, שלנוכח השאלות שעולות כאן, והמורכבות והגרסאות הסותרות של ראש הממשלה, צריך לחקור את זה בצורה רצינית, וזה נושא שזה לא סתם שחיתות איילה. למה זה טוב שיבדקו את זה? לא, אבל צריך לבדוק את זה על ידי ועדת חקירה ממלכתית. זה לא עניין פה לחקירת חלטורה. כי זה פרשה שעלולה להגיע לפגיעה בביטחון המדינה. אני אומרת לך למה זה חשוב לעשות את זה, וזה גם קל לעשות את זה באופן יחסי, כי הכל ממוסמך בצורה בלתי רגילה, ואז ידעו מי בילף, מי לא בילף, מי אמר, מי לא אמר. אבל ברשותכם, ההסתרה כאן של נתניהו מאוד מחשידה. ההסתרה מחשידה. הנה, תכף שטייניץ ייכנס לאולפן. זה דבר שאי אפשר להסביר. ברשותכם, זה שייך עוד רק לצד שנוגע, ואני אומר רק במרכאות, כי זה ביטחון המדינה, רק לצד שנוגע לאישור לגרמניה למכור צוללות למצרים. מעבר לזה, יש פרשיית שחיתות אדירה, שבה בני דודים של ראש הממשלה, כל מיני בני דודים שמפרנסים אותו, ונותנים לו שירותים, חותכים מיליונים לעסקאות עם טיסנקרופ, וראש הממשלה דוחף לעסקאות של טיסנקרופ. תכף נדבר על זה בהרחבה, ניצן החזיר אותנו אחורה לנושא הזה, ויש לנו ממש דקה לסיום. גם הקמפיין שלכם לקראת הגרנד פינאלה יצא איכשהו. אתם מתכוונים לחסל את מפלגת העבודה? חס וחלילה, אנחנו לא מתכוונים לחסל אף אחד. אנחנו מתכוונים להציב בפני הציבור הישראלי את העובדה
שכדי שיותר מ-50% מהציבור אומרים בכל סקר שהם רוצים חילופי שלטון. מי שרוצה חילופי שלטון צריך כחול לבן שהיא ב5-6 מנדטים מעל הליכוד. זה מה שאנחנו נגיד. אני לא רוצה לחסל, אני לא רוצה לחסל את מפלגת העבודה. ביטול של הרוטציה יביא עוד 2 מנדטים. אחד, זה לא ככה בסקרים, וב' אני מציע למפלגת העבודה להתעסק. היה סקר, ואותו מספר היה עם הרוטציה ובלי, אבל אני אומר לך מעבר לזה. אני מציע למפלגת העבודה להתעסק בענייניהם. שאולי כל הסיפור עם החפרפרות וזה מהמחשבה של גנץ שאולי לא תהיה הרוטציה הזאת בסופו של דבר? זה ממש לא שייך, כי אם יש דבר שכולם יודעים, אין קשר בין ההדלפות האלה לבין החיבור הפוליטי בין חוסן לישראל ליש עתיד. שום קשר. טוב, הנה, השר שטייניץ, אנחנו נעשה את החילופים באוויר. לכבוד לי. כן, אז יפה, אני שמחה שיש גם איזושהי אלגנטיות, ולא רק טינה ושנאה בין כבוד אבל מחלוקת. מחלוקת זה לגיטימי, וחוסר כבוד זה לא לגיטימי. תודה רבה לך, חבר הכנסת עופר שלח, מכחול לבן. עד שהשר שטייניץ יחגר, מלשכת ראש הממשלה נמסר כי בניגוד לנטען, ראש הממשלה עובר כל שנה בדיקות רפואיות, ורופאיו מוסרים דיווח מלא לציבור. ערב טוב, השר יובל שטייניץ, ליכוד, מה שלומך? ערב טוב, איילה. כן. שמעת את הדברים שאמר כאן עופר שלח? הוא אמר, עזבי, עכשיו בוגי לא סיפר בזמן אמת, ולא התלונן ולא זה, אבל הבעיה המרכזית בסיפור הזה של הצוללות זה נתניהו. למה הוא לא סיפר? אז קודם כל אני רוצה לומר לך, אני פשוט מתקומם. אני אקרא לילד הזה בשמו. איזה מהם? תשמעי ותביני, יש פה עלילת דם חסרת תקדים נגד ראש ממשלה בישראל. כחול לבן, גנץ ולפיד ואנשיהם מנסים לצייר את ראש ממשלת ישראל כבוגד בביטחון הלאומי שלנו. זה מקומם, זה חסר שחר, לרמה כזו נמוכה לא ירדנו מעולם. ואני תובע מגנץ להתנצל גם על עלילת הדם הזו לגבי הצוללות למצרים, שאת בעצם אתמול הראת את המסמכים והטרחת אותה. רגע, שנייה, וגם לגבי עלילת דם נוספת. עלילת דם נוספת. שנתניהו כאילו חבר עם רוסיה, עם מעצמה זרה, נגד מדינת ישראל. אם הוא לא יתכוון, שיחזור בו ויתנצל בני גנץ. ואם הוא לא חוזר בו, שלא יתבכיין על זה שפוגעים בו חזרה. באיזה אופן פוגעים בו חזרה? בוא נשמע. אני שומע, ושמעתי גם היום איזו פרשנית שדיברה, איך מדברים על רמטכ"ל לשעבר. ואיך מדברים על ראש ממשלה? איך מדברים על נתניהו שמנסים להפוך אותו לדמון, אדם שהנהיג את מדינת ישראל לעשור הכלכלי והביטחוני והמדיני הכי טוב בתולדות המדינה? עכשיו אני אומרת נתניהו... שהוא גם אח שקול וקצין לשעבר בצה"ל. נתניהו בקולו אמר, אני לא זוכרת את הציטוט המדויק, הוא היה שבוע שעבר בחדשות 12, הוא הגיח לאולפן, אולי הוא בא לא מוכן, אולי אחרי 4 שנים שהוא שתק, הוא שכח איך מתראיינים בתקשורת בצורה כזאת אמיתית, אתה מבזיק איזה חיוך בזווית, כי אתה חושב שזה נכון. אי אפשר להתראיין רק אתה יודע, אצל אלירז, ובסוף אתה בא ונשאל שאלות על הצוללות. אני תמיד אוהב להתראיין אצל איילה. תודה רבה, תודה רבה. כן. יש אגב עוד כמה פחדנים שלא מתראיינים אצלנו, זה בסדר. אז אני שואלת אותך, הוא בקולו אמר, אני לא זוכרת מה הוא אמר את הביטוי המדויק, אבל הוא הודע שהוא מידר את ראשי מערכת הביטחון. אני אענה לך על זה. כן. תשובה פשוטה. ראשית, צריך לדעת, אם מה שאת חשפת, המסמכים שלך נכונים... המסמכים הם נכונים, אבל הם חלק ממסכת אוקיי, זה שלמה. מראה חד משמעית שהנושא טופל והובל על ידי משרד הביטחון, לא משרד ראש הממשלה, לאורך כל השנים, ומשרד הביטחון יידע את שר הביטחון ואת... זה לא נכון. זה בהחלט נכון. זה ממש לא במסמכים. רגע, שנייה, עמוס גלעד הוביל את העניינים, אבל היו עוד גורמים שהיו בעניין. המסמכים שלי הם משקפים רק חלק מהתמונה הכוללת, ואני לא מתיימרת שהם משקפים את כל התמונה. מה שראש הממשלה אמר, זה שמי שהיה צריך לדעת, ידע. עכשיו, יכול להיות שראש הממשלה, שהתראיין בשבוע שעבר, לא זכר את התכתובת ששלח עמוס גלעד לכל הגורמים, ושהוביל את זה. איך הוא בא בצורה כזאת? באטרף, שעת פנימה, לקח את הכוס מים, נכנס כאילו פרצה מלחמה. מה זה הדבר הזה? אני אגיד לך מה זה הדבר הזה. ואני חוזר למה... היה שואו יפה, שפו. אני חוזר למה שפתחתי איתו. שוב, אני שומע בימים האחרונים, זה פשוט מקומם אותי. המון פרשנים גם בתקשורת אומרים, איך מדברים לרמטכ"לים לשעבר ולבני גנץ? כאילו על נתניהו מותר ללכלך, לא רק ללכלך, להאשים ראש ממשלה בבגידה. דרך אגב,
היום הייתי בפתח תקווה, בשבת תרבות היו מאות אנשים. הלכת להפגין בכיכר גורן? לא, מאות אנשים. פתאום איזה בן אדם צועק לי מהקהל, ביבי בוגד במדינה, בוגד במדינה. אני אומר לו, איך אתה מדבר כך לראש ממשלה? הוא אומר, אם 3 רמטכ"לים אומרים, זה חייב להיות נכון. רבותיי, בני גנץ, פתחת את המערכה שלך נכבד את ההישגים של ראש הממשלה ואת 10 שנים, תתנצל על ההאשמות הישירות והעקיפות לבגידה. שמעתי שאמרת שאתה מוכן שהוא יהיה שר ביטחון. רגע, שנייה, ותתנצל גם על זה שהאשמת אותו בחבירה עם רוסיה, בדיוק ביום שבארצות הברית הסתבר שזו הייתה עלילה נגד טראמפ, ושאין הוכחות לחבירה עם רוסיה בארצות הברית. אנחנו אוכלים את הקללות האלה ואת הגידופים שאנחנו בוגדים, ואנחנו פושעים כבר 15-20 שנה בגלל התעמולה שלכם. השמאל אוכל את זה, אני אישית, שנים את הדברים האלה בגלל הקו שנתניהו מוביל. אני רוצה להגיד לך, אז שלא יתלונן. זה לא בגלל הקו, זה שהשמאל והימין מאשימים אחד את השני בהאשמות כאלה, ובסגנון כזה שכולנו אולי צריכים להניח לעבוד. יש פה ועוד איך סימטריה. תשמע, אתה יודע מה היתרון שלי עליך? אני הייתי גם בשמאל, וספגתי את ההסתה מהימין, ואני גם בימין וסופג את ההסתה מהשמאל. ואני רוצה להגיד לך שההסתה מהשמאל לא פחות קשה, לא פחות בוטה, לא פחות מלוכלכת, לא רק נגד נתניהו, נגד כל הימין. ניצן, סליחה. עכשיו, אני שיפדתי, מה שנקרא, פוליטיקאים, גם מימין וגם משמאל. וחטפתי מפה ומשם. ומה, אני לא קוראת את הדברים, כי ככה אני שומרת על עצמי נקייה ולא מתלכלכת ברפש, אבל שמעתי שכל האטרף שנהיה סביב הסיפור הזה, הוא באמת סוג של טירוף דעת מוחלט. כאילו, מה זה כל השנאה הזאת? מה זה הטירוף הזה? באמת כולם ניצן, זה לא רק צד אחד, זה גם אתם, וגם אתם חייבים להירגע. זה לא גם אתם. מספיק עם השנאה הזאת. כן, ניצן, זה גם וגם. ההסתה הזאת מגיעה לאלימות. לא בצד שלנו. בצד שלנו אין אלימות. כמי שסופג את ההסתה מהצד שלכם, וספג גם מהצד השני, אין מה להשוות. אני יכול להשוות. רגע, אני רציתי לשאול אותך שאלה עכשיו. כן, כל אחד רואה את המציאות בהתאם לעיניים שלו. אני רציתי, אתה קראת לבני גנץ להיות שר ביטחון אצלכם היום? לא, מה שאני אמרתי, שאני מניח שבני גנץ מבין שזה גדול עליו. אין לו את הכישורים ואין לו את הניסיון להיות ראש ממשלה. אני מניח שהשאיפה הבסיסית שלו הייתה להיות שר, או שר ביטחון, או שר תחבורה, או שר תיירות, בממשלת נתניהו. את כל הדבר הזה? הוא נסחף. את יודעת, היו כבר מקרים בעבר, אני לא אנקוב בשמות, של אנשים שהציגו מועמדות לראשות ממשלה, אבל ידעו שאין להם את הכישורים, ואין להם את הניסיון, ואת יודעת מה, לאור זה... יעלון טען שיש לו, זה לא חפרפרת, שזו האזנה שמישהו שתל. הוא לא אמר ליכוד. תכף נגיד מה ספי אמר. אז אני אגיד לך, וזה גם משתלב עם קצה התשובה שלי לשאלה הקודמת. העובדה שגנץ מאשים את ראש הממשלה בחבירה עם רוסיה נגד מדינת ישראל, מצביעה על כך שהוא לא עומד בלחץ, הוא פשוט ירד מהפסים. פשוט ירד מהפסים. אז הנה, אז אתם הולכים על הנרטיב הזה. ירד להאשים את ראש ממשלת ישראל בחבירה עם רוסיה, עם מעצמה זרה נגד מדינת ישראל, שאין לך שום הוכחות, זה לרדת מהפסים. ספי אמר שזה לא האזנה. לרמוז שראש ממשלת ישראל בוגד בביטחון הלאומי שלנו. אבל לרמוז שרמטכ"ל בישראל, אוקיי, אתה אומר... זה ירידה מהפסים. ולרמוז שרמטכ"ל בישראל הוא לא שפוי, זה לא ירידה מהפסים? אני לא אמרתי שום דבר כזה, אני אומר... אבל זה, אתה יודע, אני חושב... גם לראות במועמד לגיטימי לשר ביטחון, אפרופו לא שפוי. זה לא רק שאתה אומר שהוא ירד מהפסים... אני לא אמרתי שהוא מועמד לגיטימי, אני אמרתי שהוא אולי שואף... אבל הבן אדם היה רמטכ"ל במדינת ישראל, אוקיי, כך או אחרת, אבל כאילו באמת השיח הזה התאבד כבר. אני רוצה לומר לך, אני מכבד רמטכ"לים קצינים וגם לוחמים פשוטים כמוני שהייתי רק סמל בגולני. כל חיילי ישראל צריך לכבד אותם. זה לא, מי שמזיז חטיבה או אוגדה, ואפילו נגיד סביר בזה או טוב בזה, זה עדיין לא עושה אותו מומחה לביטחון לאומי. שבן גוריון החליט להקים את הכור בדימונה, כל הגנרלים התנגדו. שבגין החליט להפציץ את הכור בעיראק, כל הגנרלים התנגדו. שנתניהו החליט לשכנע את טראמפ לרדת מהסכם הגרעין ולהטיל סנקציות על איראן, בני גנץ ולפיד חשבו שזה הסכם סביר והסכם טוב. ביטחון לאומי בידיים של נתניהו, זה המנהיג הכי מנוסה ואפקטיבי בעולם היום. אגב, זה לא איזה גנרל בלי שום ניסיון שמתיימר להנהיג מדינה. שאני רואה ככה בזווית העין על המסך, השבוע ערכתי כתבה על בחירות 96, מה היה כאן ומה קדם לאותה מערכת בחירות, ועל ההסתה ועל השנאה
ועל הרצח, ולאן זה מוביל. אני אומרת, ברמה הכי אישית, והכי אנשים פשוט חייבים להרגיע. אתמול טעיתי, מה מחלקים בשלטון? מה הטירף הזה שאנשים אוחז בהם? במיוחד שאחר כך יש אפשרות סבירה שהם ישבו ביחד לכמה שנים. אלה שצועקים אחד על השני. מה זה מחלקים שם, שכולם נאחזים כזה? מה מחלקים שם? אני מסכים איתך, הלוואי שלא היינו מגיעים. נורא. להתחממות הזאת, לא רק בתקופת בחירות, כל ימות השנה, אבל אני רוצה לומר לך, כן. מעבר לכל היחסים בין שמאל ימין, הדלגיטימציה והדמוניזציה של בנימין נתניהו זה משהו חסר תקדים. הציבור בישראל לא יקנה את זה. לא יקנה את זה. בוא נראה, נשאיר לבחירה. ואני משוכנע ש10 שנים שהיו הטובות ביותר בתולדות ישראל, כלכלית, ביטחונית ומדינית, ייתנו את אותותם בבחירות הקרובות בעוד שבוע. תודה. 10 שניות לסיכום ו10 שניות לסיכום. מי שעושה דה-לגיטימציה כבר שנים זה נתניהו וזה אתם, כלפי השמאל, התקשורת, המשפט, כל מי שלא מסכים איתכם. אגב, לא רק בשמאל, גם מי בימין, שהוא לא ביביסט, חוטף על הראש. אז צריך קודם לבוא בטענות אל עצמכם, ליישר את עצמכם, ואחר כך... טול קורה מבין עיניך, אתה כנראה לא שם לב מה השמאל עושה כלפי המחנה הלאומי-דתי וכלפי הימין. אלא גם שיח השנאה וגם כל עניין הצוללות דוחק את הנושא האמיתי שצריך להיות, וזה התשובות שצריך לתת לתושבי הדרום הערב הזה, השר שטייניץ. לא דיברנו על זה מילה אפילו, שבסוגיה הזאת לצערי. היה צריך להשמיע הכל, וכדאי שנשמיע הכל בימים שנותרו. אני חושב שאתה צודק, אני רק אומר לך, אנחנו מנהלים מדיניות תקיפה, עם ניסיון לא להיגרר למלחמה, גם בצפון מול איראן בסוריה, וגם בדרום מול החמאס. חברים, תודה. ואנחנו עושים את זה בצורה הכי תקיפה, אבל גם הכי נבונה ומחושבת. אוקיי. דמוקרטיה אמיתית זה לכבד את האחר, גם אם הוא אומר בדיוק ההפך ממה שמאמין וחושב. נדמה לי שוולטר אמר את זה בצורה מושלמת לפני הרבה מאוד שנים. אצלנו זה לא רק שזה לא קיים, זה פשוט קשה מאוד. תודה רבה לך, השר שטייניץ. תודה רבה לכם גם שניכם. ואני מאוד מכבד את שלושתכם. וגם את עופר שהיה פה. תודה, וגם. תכתוב ברולר. עד כאן המטה המרכזי לערב. תודה שהייתם איתנו. כאמור, תודה גם לפרשנים. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא מיד